קורא היום דיני הכשרת כלים לפסח, סימן תנ"א בשולחן ערוך. קדירות של חרס שנשתמש בהם חמץ כל השנה, אפילו אותם שעושים בהם דייסה ומיני קמחים, משפשפן היטב בעניין שלא יהיה חמץ ניכר בהן, ומותר להשהותן לאחר הפסח להשתמש בהם בין במינו, בין שלא במינו. ומצניען בפסח במקום צנוע שאינו רגיל ללך שם כדי שלא יבוא להשתמש בהם בפסח. וטוב לסוגרם בחדר ולהצניע המפתח. אבל ההסק שיסיכם באש אינו מועיל להם ולא לשום כלי חרס שנשתמש בהם חמין, אפילו שלא על ידי האו, אלא שעירה לתוכה רותחין. סכינים מגעילן בכלי ראשון ומותרים. וכלי ראשון נקרא שירתיחו במים על האש, אפילו אינו אתה על האש, רק שעודנו רותח. כלים שמשתמש בהם על ידי האור, כגון שפודים והסקלאות וכיוצא בהם, צריכים ליבון, והליבון הוא עד שיהיו ניצוצות ניתזין מהם. כלים שנשתמש בהם בחמין, כפי תשמישן הכשרן. אם תשמישן בכלי ראשון, כגון כף שמגיסין בו בקדרה, צריך להכשירן בכלי ראשון. ואם תשמישן בכלי שני, הכשרן בכלי שני. וכלי שמשתמשים בו בעירוי שמערה מכלי ראשון, לא סגל בהכשר דכלי שני, אלא צריך להערות עליו מכלי ראשון. למעשה, היסוד של דיני הכשרת כלים, לומדים אותם מדיני כלי מדיין שמבוארים בתורה. התורה מספרת שכאשר המדיינים החטיאו את עם ישראל על ידי בנות מדיין, ציווה הקדוש ברוך הוא למשה לנקום את המדיינים ולצאת ולהילחם. יצאו ונלחמו במדיינים, חזרו אחר כך עם השלל כלים שונים. והתורה אומרת, אך את הזהב ואת הכסף ואת הנחושת ואת הברזל, את הבדיל ואת האופרת, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר. אך במנידה התחתה. ואשר לא יבוא באש, תעבירו במים. כאן התורה מפרטת איך מכשירים את הכלים. פה נמצא היסוד שכבולעו כך פולטו. כל דבר אשר יבוא באש, כלומר שדרך השימוש בו הוא באש, כמו שיפודים, מסקלאות, מסקלאות זה הרשת ששמים על גבי האש ועליו מניחים את הבשר או את הקציצות וכדומה, יש לו מגע ישיר עם האש, לא על ידי נוזלים שיש בתוך הסיר. אין שם סיר, יש מגע ישיר עם האש. אז כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר. אך במנידה התחתה. מה זה מנידה? מים שהנידה תובלת בהם. זה לא קשור לדיני הכשרת כלים. מצד הפליטה של הנבלות וטרפות שבלוע בהם. זה דבר שהוא נכון גם בכלים חדשים. אדם שלוקח כלים מהגוי, אומרת התורה, אך במנידה התחתה. כלומר, אף על פי שכבר העברת אותו באש, נניח כלי שהשתמשו בו, העברת אותו באש. הוא כבר נקי מבחינת הבליעה של מה שהוא בלע לפני. או כלי חדש, אדם קנה כלי חדש מהגוי. אומרת התורה, נכון שלא בלוע בזה שום דבר איסור, אך במנידה התחתה. צריך להטביל אותו במים שהנידה נטהרת בהם, כלומר מים ששיעורם 40 סאה. למה דווקא 40 סאה? זה השיעור ששיערו חכמים שכל גופו של האדם מתכסה במים האלה. אמה על אמה בגובה 3 אמות. אף על פי שאדם ממוצע יותר גבוה מהשיעור הזה, אבל יכול להתכופף בצורה שלא יגיע לכפלים בגוף, המים יוכלו להגיע לכל פינה ומתכסה. זה נקרא אך במנידה התחתה. ממשיכה התורה ואומרת, ואשר לא יבוא באש, תעבירו במים. דבר שאין דרכו לבשל בו ישירות על האש, לא כמו שיפודים והסקלאות, אלא כמו קדרות, צירים וכדומה, שאומנם התחתית באה במגע עם האש, אבל יש בפנים נוזלים, יש מים, תעבירו במים. מה פירוש תעבירו במים? האם הכוונה מים צוננים או מים חמים? ברור שהכוונה למים חמים, כבולעו כך פולטו. כמו שרואים בעוד מקום שהתורה מתייחסת להכשרת כלים, מה שהזכרנו עכשיו זה נמצא בפרשת מטות. בעניין כלים שבלועים מנבלות וטרפות שהגויים בישלו באותם כלים. אבל יש מקום אחר בתורה שגם שם התורה מתייחסת להכשרת כלים. בפרשת צו, בדיני הקורבנות, התורה אומרת שאם בישלו את החטאת בכלי מסוים,
אז אמנם החטאת מותרת באכילה, למי שמותר לאכול את החטאת, הכהנים היו אוכלים את הבשר של הקורבן חטאת, אבל מה קורה אחר כך עם הכלי? מה הבעיה עם הכלי? יש לנו דין שכל בשר קודשים מוגבל בזמן, עד מתי מותר לאכול אותו. אחר כך הוא כבר נקרא נותר. והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו. נותר, כלומר שעבר זמנו. עבר זמנו, אי אפשר יותר לאכול אותו. החטאת זמנה ליום ולילה, עד חצות. זה זמן היתר של אכילת קורבן חטאת. אחר כך, מה שלא אכלו, נעשה נותר, ואסור יותר באכילה. כשבישלו בכלי את הקורבן חטאת, את הבשר קודשים, עד הזמן של ההיתר שמותר עדיין לאכול, אז בסדר, אין שום בעיה עם הכלי. אבל ברגע שהגיע הזמן האיסור של הבשר שלא הספיקו לאכול אותו ונותר, או אפילו הספיקו לאכול, אבל מה שבלוע בתוך הכלי, הוא עצמו הופך להיות דבר שאסור באכילה. אומרת התורה, וחרס אשר תבושל בו יישבר. מה פירוש כלי חרס? כלי חרס פורעים בתורה את היסוד שאינו יוצא מידי דופיו לעולם. כלי חרס עושים אותו מאדמה. אומרת התורה, אם בישלו את הקורבן חטאת בכלי חרס, וכלי חרס אשר תבושל בו, יישבר. כי כלי חרס אין לו תקנה. אי אפשר להכשיר אותו, אין שום דרך להכשיר אותו. ואם בכלי נחושת בושלה, הוא מורק ושותף במים. אם זה היה כלי מתכות, לא כלי חרס שעשוי מאדמה, אלא מכלי מתכות בכלי נחושת בושלה, הוא מורק ושותף במים. מה זה מורק, מה זה שותף? הגמרא מסבירה בזבחים צדיק זין, מורק זה הכוונה במים חמים, כלומר לוקח אותו, מגעיל אותו במים חמים, ושותף במים, אחר כך בצוננים. קודם כל מורק בחמים ושותף בצוננים. אחרי שהיו מטבילים את הכלי נחושת הזה במים רותחים מבעבעים שיפלוט את כל מה שבלוע בתוכו, אחר כך היו מעבירים אותו מיד למים קרים, מצננים אותו בתוך מים קרים. זה נקרא הוא מורק ושותף במים. מה פירוש המילה הגעלה? כשאדם נגעל, מה זה נגעל? מרגיש כאילו הוא רוצה לפלוט את מה שיש לו בתוכו. כאילו הוא רוצה ככה, זה נקרא גועל, שרוצה להוציא. כשלוקחים את הכלי ופולטים ממנו את מה שבלוע בתוכו, זה נקרא הגעלת כלים, שגורמים לכלי לפלוט את מה שנמצא בתוכו, את מה שהוא בלע מהדבר האסור. אז או שבלע הדבר האיסור, כמו שראינו בפרשת מטות את הכלים שהגיעו מכלי מדיין שהם בלועים מנבלות וטרפות, דברים שאסורים באכילה או בעלי חיים טמאים או אפילו בעלי חיים טהורים, אבל לא שחטו אותם כדין, הגויים אין להם דין שחיטה כהלכה, אז ממילא כל אלה אסורים באכילה. ושם התורה מפרטת שכל דבר כבולעו כך פולטו. ושם בפרשת צו אנחנו לומדים עוד כמה פרטי דינים, שההגעלה צריכה להיות דווקא במים רותחים ומורק בחמין ושותף בצוננים, ושכלי חרס אינו יוצא מידי דופיו לעולם. כלי חרס ממה שהוא בלע, אי אפשר להפליט אותו לעולם, ומכיוון שהדין הוא כבולעו כך פולטו, וכלי חרס הזה בישלו בו בחמין, אז היו כל הקדרות שלהם, רוב הקדרות שלהם, היה מצוי מאוד שהיו משתמשים בחרס. על זה היו מבשלים, על גחלים, על עצים וכדומה. אז כלי חרס שבלעו דבר איסור, או בלעו קודשים, או במקרה הזה של חמץ בפסח, או אדם שרוצה להכשיר כלי חרס בשרי, להפוך אותו לכלי חרס חלבי. רוצה להכשיר אותו ולהעביר אותו מכלי לכלי. אז בכלי חרס אין תקנה. אמנם מנהג האשכנזים, כך כותב המגן אברהם, שיש להם מנהג שלא מחליפים מכלי בשר לכלי חלב, אף על פי שמכשירים אותו. אשכנזים נוהגים לא לקחת כלי בשרי, לעשות לו הגעלה, כלי מתכת, הרי אפשר לעשות לו הגעלה, כלי מתכת, לוקחים אותו, מטבילים אותו במים רותחים מבעבעים, אחרי שמנקים אותו היטב, והוא פולט את כל מה שבלע לתוכו. בכל זאת כותב המגן אברהם שהמנהג שלהם לא להכשיר מכלי בשר לכלי חלב ולהפך. למה? כי הוא אומר, אם כן, אדם יחזיק בביתו כלי אחד, לפרט אם המצב הכלכלי שלו לא טוב, אז יכול להחזיק כלי אחד, וכל פעם יעשה לו הגעלה, יטביל אותו במים רותחים, ישתמש בו בשר, יטביל אותו במים רותחים, אחר כך יעביר אותו לחלב, וכן להפך. ומרוב הרגל, עלול חס ושלום פעם לשכוח, וישתמש בדבר שהוא, בבשר, עלול להשתמש לחלב. לכן אומר שהמנהג שלהם לא להכשיר מכלי חלב לכלי בשר. אבל הרב חידה כותב ומחזיק ברכה שלספרדים אין את המנהג הזה. ספרדי שרוצה לקחת כלי בשרי, יש לו סיר בשרי, או מזלג בשרי, או סכין בשרית, ורוצה להחליף אותו
לשנות אותו עכשיו, להפוך אותו לחלב, יכול להכשיר אותו כהלכה, כל דבר לפי היסוד שראינו כבולעו כך פולטו, ויכול אחר כך לאחר מכן להשתמש בו גם לחלב. על כל פנים, בהלכות פסח נמצא שאדם שיש לו כלי חמץ ורוצה להכשיר אותם, להעביר אותם לכלים שיהיו קשרים לפסח, בין האשכנזים, בין הספרדים, מקלים בזה. גם אשכנזים לא חוששים שמה יהיה לו את התקלה ואת הטעות הזאת. בשר וחלב כל השנה הזו עלול, כמו שאמר מגן אברהם, להחזיק כלי אחד ואחר כך להעביר מזה לזה, בסוף ישכח. אבל כלי חמץ שרוצה להכשיר אותם לפסח, רשאי. אף על פי שברוב הבתים נוהגים שיהיה להם סט כלים מיוחד לפסח. זה ודאי הכי טוב. כשיש לאדם סט כלים מיוחד לפסח, מוציא אותו בפסח, מאחסן את כל הכלים של החמץ, זה הטוב ביותר. אבל אם אין ברירה, ויש, או צורך, יש להם את כל הכלים של פסח, אבל יש איזה כלי שעכשיו רוצים אותו, או שהמצב הכלכלי שלהם לא טוב, רוצים להכשיר את כל כלי החמץ, להעביר אותם לכלים של פסח. מעיקר הדין, מותר, רק צריכים ללמוד את ההלכות. מה ההכשר של כל דבר, שהיסוד הוא כמו שהסגרנו, כבולעו, כך פולטו, לפי צורת השימוש שלו, כמו שהוא בלע, כך הוא גם פלט. כלל גדול יש לנו בהלכות הכשרת כלים, שבכל כלי הולכים לפי רוב תשמישו. זאת אומרת, כלי שתשמישו בדרך כלל בצונן. וקרה פעם שהשתמשו בו בחמין. למשל, גביע כסף של קידוש. לא משתמשים בו בחמץ חם. שמים בו יין וזהו. אז די להדיח אותו לפסח, ואפשר להשתמש בו בליל הסדר. מה קורה אם קרה פעם שיצקו לתוכו חמץ רותח? זה לא רוב תשמישו. קרה. באופן כזה, לא אומרים אם כך, עכשיו צריך לעשות לו הגעלה. אלא מכיוון שרוב תשמישו בצונן, די לו רחיצה, ואפשר אחר כך להשתמש בו בפסח. וכך גם בכל הכלים האחרים. תמיד הולכים לפי רוב תשמישו של הכלי, ולא לפי מקרים יוצא דופן שהשתמשו בו בדרך אחרת מהרגילות שלו. דבר שיש לו מגע ישיר עם האש, כמו שיפודים, לא מספיק להם הגעלה. מכיוון שהם בלעו בצורה הזאת של אש ישירות, אז מה צריך לעשות? להניח אותם באש, עד שהופכים מלבן אותם, כמו ניצוצות ניתזים מהם, מרוב שהפכו להיות חמים ורותחים, אתה נוגע בהם במשהו, ניצוצות ניתזים. אז זה דבר שהופך אותם להיות, שורף את כל החמץ שהיה בתוכם, וממילא מותר להשתמש בהם בפסח. מה קורה עם הכלי חרס או כלים אחרים, שהוא לא, או שהוא אי אפשר להכשיר, כמו כלי חרס, או שהוא לא רוצה להכשיר. יש לו כלים של חמץ, צירים של חמץ, מה יעשה איתם בפסח? לא צריך למכור אותם לגוי. אמנם, כמו שראינו בשולחן ערוך, שהזכיר לקחת את הכל, לסגור אותם במקום מסוים, להצניע את המפתח, זה הטוב ביותר, שלא יבוא בטעות, פתאום להוציא כלי משם מתוך הירגל של כל השנה, אז או באיזה חדר מסוים ולסגור, או בארון מטבח, אפשר גם כן לסגור עם מפתח, להחביא את המפתח, או יש כאלה סוגרים, שמים סלוטאפ עם פתק, חמץ, שידעו שזה ארון של חמץ, לא מתעסקים איתו בפסח. אבל ארון שיש בו רק כלים של פסח, לא צריכים למכור אותו לגוי. אדרבה, אם הוא מוכר אותו לגוי, לאחר הפסח צריך להטביל את הכלים. כמו שראינו את הפסוק בתורה, שהתורה אומרת, אך במנידה התחתה, שצריך להטביל אותו במים שהנידה תובלת בהם, כלומר מים של שיעור 40 סאה. אפילו בכלים שהם חדשים לחלוטין, וקנה אותם מהגוי, או כלי של יהודים, מכר אותם לגוי, או נתן אותם לגוי, ואחר כך לוקח בחזרה, חייב שוב להטביל. כמו שכתוב בשדה אפרון, ויקום שדה אפרון, כשאברהם אבינו קנה את שדה אפרון, מה זה ויקום? לאברהם למקנה. כי מה הייתה לו? כשזה עבר מרשותו של העובד אלילים הזה, אפרון החיתי, ונכנס לרשות הישראל, כי מה הייתה לו? יש עילוי, הרמח"ל כותב במסילת ישרים, שיש עילוי גדול לבריות כולם, ככל שהם מגיעים לאדם שהוא יותר מתוקן, יותר רוחני, יותר גבוה, זה עילוי לחומר עצמו שהוא עולה מדרגה. כשלוקחים כלי של גוי, והיהודי כעת רוצה להשתמש בו, כמו שגוי שרוצה להתגייר צריך לטבול במקווה, ואז הוא נעשה עם שינוי מסוים, שינוי רוחני שנעשה בו, הופך להיות יהודי, חוץ מהברית מילה וטבילה וקבלת מצוות, יש לו שלושה דברים. יש את הברית מילה וקבלת מצוות, והדבר השלישי היא טבילה. בלי שהוא יטבול, לא נעשה יהודי. כך גם הכלים. כלים של גוי שרוצה להעביר אותם לרשות ישראל, צריך קודם כל להטביל אותם במקווה, שעולים מדרגתם, ואז היהודי רשאי להשתמש באותם הכלים. זו נקודה, דרך אגב, שהיא מאוד חשובה. יש היום הרבה שמתחזקים ורוצים להכשיר את הכלים של המטבח בבית, ולא יודעים שכדי להכשיר כלים יש שני דינים, שני דברים שצריך לעשות, שזה לא קשור אחד לשני.
דבר אחד זה להכשיר מצד הבליעה. אם עד היום השתמשו בכלים בבשר שאינו כשר, או בשר וחלב ביחד באותם כלים, השתמשו בשר, אחר כך בישלו באותו כלי חלב, זה צריך להכשיר אותו מצד שיפלוט את כל מה שבלוע בו. זה דבר אחד, אבל יש עוד דין שצריך להטביל את הכלים, וכלי שהיה פעם של גוי ולא הוטבל, אסור להשתמש בו לעולם. אם הוא כלי זכוכית או כלי מתכות, חייבים טבילה. פלסטיק לא צריך טבילה. כלי עץ שלקחו אותם מהגוי לא צריכים טבילה. אבל כלי מתכות וכלי זכוכית חייבים טבילה, ולפני שמטביל, מברך עליהם. אם זה כלי אחד, מברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, על טבילת כלי. ואם כמה כלים, שני כלים ומעלה, מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, על טבילת כלים ומטביל את הכלי, צריך שהכלי יהיה מכוסה כולו בבת אחת. כמו שכשאדם טובל במקווה, צריך שכולו יהיה מכוסה. הוא לא יכול להטביל חלק מהגוף, ואחר כך יתפך ויעשה חלק אחר מהגוף. אלא חייב את כל הגוף ביחד. אז כך גם בכלים. בטבילת כלים צריך שכל הכלי יהיה מוטבל. מה שאין כן בהכשרת כלים, שרוצה להכשיר את הכלי שיפלוט את מה שבלוע בו, לא חייב לקחת את כל הכלי ולהטביל אותו בבת אחת במים רותחים, כשעושה לו הגעלה, לא חייב את הכל בבת אחת. הגעלת כלים יכול קודם חלק ואחר כך את החלק השני. אם למשל יש לו כלי גדול, שלא לא מתכסה כולו, יש לו סיר, שמלא מים רותחים מבעבעים, והוא רוצה לקחת כלי שיותר גדול מהכלי הזה, אמנם הוא יכול להיכנס בתוכו, אבל הוא ארוך. הוא לא יכול להכניס את כולו בבת אחת. אז זה לא כמו טבילה במקווה שצריך שכולו יהיה בבת אחת, אלא יכול להכניס חלק מהכלי, ואז עד הגובה שנכנס לתוך המים, פלט את כל הדבר איסור שבלוע בתוכו, אחר כך יכול להוציא אותו ולהפוך אותו שוב, רק יראה שבסך הכל הקו שהגיע קודם, שגם שם יהיה מכוסה, באופן שבוודאי שכל הכלי כבר היה בתוך מים רותחים, וכך הוא פולט את כל מה שהיה בלוע בתוכו. אותו הדבר ליבון, לא צריך לעשות ליבון לכל הכלי בבת אחת. אם הוא לוקח איזה לפיד של אש, ברנר של גז וכדומה, ונותן על השיפוד ולאט לאט עובר על אהבת שרואה, שהופך להיות ממש ככה, מלבן אותו היטב ועובר מקצה לקצה, זה גם בסדר, אף על פי שלא כולו בבת אחת, רק שידע שכיסה את הכל. אותו הדבר כשמכשירים את השיש לפסח בבית, מעיקר הדין, שיש די להכשיר אותו על ידי שיוצקים עליו מים רותחים מכלי ראשון. מרתיח קומקום חשמלי, ובעודו מבעבע, יכול כבר להוציא אותו מהחשמל, ושופך אותו על השיש. לא חייב כל השיש בבת אחת, יכול לעבור על השיש, רק שידע שבאמת כל השיש, בסך הכל הוא עבר על הכל עם המים הרותחים האלה. יש כאלה מחמירים בשיש לקחת אבן מלובנת ולהניח על המים, כדי שממש זה יהיה כמו כלי ראשון באותה שעה, לא רק עירוי. אבל מעיקר הדין לא צריך, מספיק באופן כזה שהוא מרתיח מים, בעודם רותחים, עושה עירוי, עובר על כל השיש, והשיש הזה אפשר להשתמש בו לאחר מכן בפסח. יש גם מחמירים שלאחר העירוי לצפות את כל השיש בנייר כסף. אבל צריך לדעת מה עיקר הדין ומה חומרה. מעיקר הדין על ידי שיוצקים ישירות כבר די בכך. נמצא שיש הבדל בין טבילת כלים, שצריך שכל הכלי יהיה בבת אחת, לבין הגעלת כלים או ליבון כלים, שהעיקר שיפלוט את כל מה שבלוע בתוכו, את כל הדבר איסור שבלוע בתוכו. אדם שמתארח ונותנים לו לשתות כוס תה בזכוכית, צריך לדעת, אם זה לא, הכלי הזה לא הוטבל במקווה, אסור לשתות באותו כלי. יתחמק שלא לפגוע בהם, אבל לא ישתה מהכלי שלא הוטבל במקווה. ואם לפעמים הם מרגישים ואומרים הכל כשר ושואלים, צריך להגיד, נכון, לא חס ושלום חושדים בכם שלא כשר. ואם אפשר גם להסביר להם, אז לומר להם שזה לא בעיה בכם. אתם צדיקים, יהודים, הכל בסדר. זה בעיה של הכלי. הכלי, כיוון שפעם הוא היה של גוי, אם היצרן היה יהודי והמוכר בחנות היה יהודי, כלומר, אם לאורך כל הדרך, מהייצור של הכלי, עד שהגיע ליהודי, היו רק בעלים יהודים, אפילו לא דתיים. אבל עצם זה שיש של יהודי, מגיע אליך, אתה לא צריך להטביל אותו במקווה. אבל אם באחד השלבים היה לו בעלים גויים, או היצרן גוי, או בעל החנות שקנה מהיצרן, הוא גוי, ואחר כך היהודי קונה ממנו, חייב להטביל את הכלי. אז כך אפשר להסביר גם לבעלי הבית שהם לא צריכים להיפגע מהעניין, כי זה לא קשור אליהם. הטבילה לא בגלל שהם לא בסדר, שחושדים בהם. זה תה, אפשר לשתות את התה. רק העניין הוא שהכלי חייב להטביל אותו קודם כל במקווה. אמנם מרן הרב עובדיה פוסק שזה דווקא בכלים של בעל הבית, אבל כלים שמיועדים למסחר,
למשל, אדם שקונה מיץ גזר, יש מכשיר שעושה מיץ גזר בקיוסק, והוא לא יודע האם הכלי הזה, הכוס שנתנו לו לשתות, כוס זכוכית, האם הכוס הזו התבילו אותה או לא התבילו אותה, רשאי לשתות בלי לברר את העניין הזה. אותו דבר, אולמות, מסעדות, בתי מלון, אמנם לכתחילה ודאי שהם צריכים להטביל, הרבנות צריכה להשגיח עליהם, שאם יש נותן הכשר, בדצים, צריכים להקפיד עליהם, שיתבילו את הכל. אבל מעיקר הדין, גם אם לא יתבילו, אין איסור לשתות באותם הכלים, מכיוון שהם כלים שמיועדים למסחר. אבל כלים שהם בשימוש אישי של האדם, שהוא בעל הבית ויש לו את הכלים שלו, חייבים להטביל אותם במקווה. אז יש שני דינים. יש דין של הכשרת כלים שיפלוט את מה שבלוע בתוכו, ויש את הדין של התבילה להעלות אותו לקדושת ישראל על ידי שמטבילים אותו במקווה. נמצא שלעניין הכלים בפסח, אם הוא יצניע את כל הכלים בארון וימכור אותם לגוי, במכירת חמץ הוא רושם שהוא מוכר את כל הכלים שיש לו, את כל החמץ ואת כל הכלים. לאחר הפסח יצטרך לקחת את כל הכלים ולהטביל אותם, כי שבעה ימים הגוי היה בעלים על הכלים האלה. לכן צריך לדעת שאת הכלים האלה לא צריך למכור. מנקים אותם לפני פסח, שלא יהיה בהם ממשות של חמץ. מה שבלוע בהם, אדם לא עובר על בל יראה ובל ימצא. האיסור של בל יראה ובל ימצא, שאסור שיהיה ליהודי חמץ משלו בפסח, זה או חמץ גמור, או תערובת חמץ. מה זה תערובת חמץ? איזה שוקולד שיש בו גם קמח בתוכו, איזה דברי חמץ, אלא זה נקרא תערובת חמץ. או חמץ גמור, כמו לחם, כמו יטריות, מקרונים וכדומה, שזה חמץ גמור. זה דבר שאסור ליהודי שיהיה בעלים בפסח, בין אם זה אצלו בבית, או בין אם יש לו מניות באיזה מפעל, לכן נוהגים לעשות את המכירת חמץ, שהולכים לרבנות המקומית, או בכל בית כנסת יש את הנציג של הרבנות, שחותמים אצלו על שטר של המכירת חמץ, שזו מכירה גמורה לכל דבר. צריך לדעת, אדם שחותם על המכירת חמץ, זה תקף גם מבחינה הלכתית, עושים את המכירה באופן שהוא תקף גם מבחינה הלכתית, וגם מבחינת חוקי הממשלה. זאת אומרת, אם הגוי שקנה את החמץ יבוא בכל המועד פסח, נוקש בדלת, אומר, אני קניתי את החמץ שלך, אני עכשיו רוצה לקחת אותו. היהודי לא יכול לומר לו, לא רוצה לתת לך, אלא צריך לתת לו את כל החמץ. ולאחר הפסח, כמו שעשו איתו בחוזה, ברבנות, כשעושים חוזה עם הגוי, או בכל הבדצים שעושים את המכירת חמץ עם הגוי, תמיד בחוזה מציינים שלאחר הפסח יבוא שמאי ויבדוק את הערך של כל החמץ שמכרו לו. יש אלפי אנשים, כל אחד חתם על כל החמץ שיש לו שהוא מוכר אותו, יש בעלי חנויות, בעלי מפעלים, יש אנשים שיש להם חמץ בבית או תערובת חמץ, יש אנשים בעלי מניות במפעלים שיש בהם חמץ בחוץ לארץ, ואת כל זה מוכרים לגוי. אבל אנחנו לא יודעים בפסח כשעושים את בערב פסח כשעושים את המכירה, לא יודעים כמה זה עולה. אבל מסכמים איתו שלאחר הפסח יבוא שמאי, מה שהוא יחליט מקובל על שני הצדדים. בעצם זה שהוא קונה כמות, ודאי שזה מחירים אחרים, לפעמים מוכרים לו גם חצי קופסה, זה חבילה שכבר פתחו אותה, ודאי המחיר שלו מאוד יורד, אז בסדר, יבוא שמאי, יעריך את הכל, מה שהוא יחליט מקובל על שני הצדדים, והגוי מתחייב לשלם על הכל, ולפני פסח הוא כבר משלם מקדמה. עושים איתו את כל סוגי הקניינים שיתפסו כמו שצריך, שהחמץ בפסח שייך לגוי לחלוטין. לאחר הפסח חוזר הגוי ושואל אם אנחנו מוכנים לקנות ממנו בחזרה. זה לא שהוא בא לבטל את המחירה למפרע, אלא לאחר הפסח אנחנו שוב קונים ממנו את החמץ. זאת אומרת, בפסח הוא בעלים גמורים על החמץ, והוא אם ירצה יכול לקחת את הכל, שיביא כסף כמו שסוכם, שיקח את הכל. לאחר הפסח קונים ממנו בחזרה את החמץ. אז איך באמת במוצאי פסח, מיד עם ההבדלה, כבר לוקחים ומשתמשים בחמץ שיש בארונות, שעושים את המימונה, לוקחים חמץ, או יש כאלה סתם מוציאים ומתחילים לאכול. הרי עדיין זה של הגוי, האם אין בזה חשש גזל? איך אתה משתמש במה ששייך לגוי? התשובה היא שבהסכם איתו, מכסים גם את העניין הזה. שאם אנחנו נרצה להשתמש בחלק מהחמץ שהוא שלו, זה שלו. אבל אנחנו נשתמש בזה ואחר כך נשלם לו. נסתדר, נתכזז בינינו לגבי ההוצאות, שכל זמן שהוא לא לקח, אמנם זה שלא, אבל מותר לנו גם לקנות בחזרה, להשתמש, אבל הכל נעשה כהלכה, באופן שהוא לא סתם הערמה. זה תקף מבחינה הלכתית בצורה של קניין גמור. הכלים לא צריך למכור אותם. מוכרים את כל החמץ או תערובת חמץ או מניות וכדומה. כל מה שאנחנו בעלים על החמץ מוכרים לגוי. אבל את הכלים לא מוכרים. כי מה שבלוע בכלים,
זה דבר שלא עוברים עליו בבל יראה ובל ימצא. זה דבר שאין בו ממש. לכן רק סוגרים בחדר מסוים או בארון, מצניעים את המפתח וגם או איזה מדבקה, משהו באופן שיהיה ניכר שפה נמצא כל הסט של הכלים של החמץ, כדי שלא בטעות יבואו וישתמשו בזה בפסח. כעת נעבור לפרטי הדינים של הכשר הכלים עצמם. הגמרא בעבודה זרה, בדף עין וב, הגמרא אומרת שרב עמרם, שהיה תלמידו של רב ששת, הקשה לו שיש סתירה במה שנוגע להכשר של שיפודים והסקלאות, אלה שבאו במגע ישיר עם האש. שם במסכת עבודה זרה כתוב שאדם שלוקח, כלומר קונה, כלי תשמיש מהגוי, שיפודים והסקלאות, מלבנן באור, צריך ללבן אותם באש. שואל אותו רב עמרם את רב ששת, אבל במקום אחר, מסכת זבחים בדיני קודשים, שם כתוב במשנה ששיפודים והסקלאות מגעילן ברותחין. שיפודים והסקלאות שצלו בהם בשר של קודשים, ועבר הזמן, אז מה שבלוע בו נעשה נותר, איך מחזירים אותו ליתר, או איך מכשירים שוב את הכלי, מגעילן ברותחין. למה כאן כתוב ליבון, וכאן כתוב שדי הגעלה? הרי שיפודים והסקלאות באים במגע ישיר עם האש. אומרת הגמרא שרבו, רב ששת, ענה לו, עמרם ברי, עמרם בני, התלמיד שלו, כמו בנו, אוהב אותו. וכי אתה מקשה מגיעולי גויים לקודשים? שני דברים נפרדים. הטעם, היתרה בלה. החאה, איסורה בלה. אמר לו, יש הבדל בין קודשים לבין גיעולי גויים. שם, בקודשים, היתרה בלה. בזמן שהכלי בלה את הבשר, זה היה בשר היתר. היה מותר באכילה. אחר כך נעשה איסור. כשעבר הזמן, נעשה איסור. לכן די לו בהגעלה. מה שאין כן אצלנו, שם במסכת עבודה זרה, שהוא לקח כלים מהגוי, איסורה בלה. כשהכלי בלה את הבשר, הוא בלה בשר נבלות וטרפות. זה כבר היה דבר שהוא אסור. ושם הגמרא מקשה ודנה. בסוף מסביר רב אשי מה בעצם ההבדל בין איסורה בלה לבין היתרה בלה. הרי סוף סוף, עכשיו, פה ופה יש איסור. גם בשיפודים האלה בלו האיסור, גם בשיפודים האלה בלו האיסור. מה ההבדל אם היתרה בלה או איסורה בלה? מסביר רב אשי שיש הבדל אם בזמן הבליעה היה ממשות, בזמן שהוא בלה את מהבשר, הבשר עצמו היה בו ממשות. לא כמו עכשיו בזמן הפלטה שאין בו שום ממשות. אין כלום, מה יש שם? רק הבליעה שנמצאת בתוך הכלי. אבל בזמן הבליעה, בזמן שהוא בלה, אם אז היה ממשות והממשות הזאת הייתה ממשות של היתר, זה גורם שבזמן שעושים לו את ההגעלה, די לו בהגעלה. כשרוצים להכשיר אותו, די לו בהגעלה, ולא צריך ממש ליבון. מה שאין כן, אם בשעת הבליעה היה ממשות של איסור, עכשיו, אף על פי שבשניהם לכאורה אותו דבר, שבשניהם יש רק בליעה ואין ממשות, אבל אם בזמן הבליעה היה ממשות של איסור, זה כבר מחייב אותו לעשות ליבון כדי להכשיר אותו ולהוציא ממנו את כל מה שבלוע, לשרוף את כל מה שבלוע בתוכו. הגמרא הזאת רואים בה יסוד גדול, שהכלים שבאו במגע ישיר עם האש, כמו שיפודים והסקלאות, האם די להם בהגעלה או שחייבים ליבון? אומרת הגמרא, תלוי מה הוא בלה. האם בזמן הבליעה הוא בלה היתר ורק אחר כך נעשה איסור, או שבזמן הבליעה הוא בלה כבר דבר שהוא אסור? בקודשים בלה היתר ואחר כך נעשה איסור. לכן די לו בהגעלה. כשנהיה נותר נעשה איסור, די לו בהגעלה. בנבלות וטרפות בלה איסור, לכן חייב ליבון. השאלה, חמץ, מה הוא נקרא? היתרה בלה? שהרי בזמן שהכלי השתמשו בו בחמץ, מותר לאכול את החמץ. או שנאמר שמכיוון שהחמץ הזה כבר עכשיו בתור חמץ, הוא אסור בפסח, לא שם בזמן שהופך אותו לנותר. בזה יש מחלוקת ראשונים. יש אומרים שמכיוון שהחמץ בזמן הבליעה הוא מותר באכילה, זה נקרא היתרה בלה. וממילא שיפודים והסקלאות, לפי הדעה הזאת, שיפודים והסקלאות שעפו בהם חמץ, כמו למשל קציצות, בדרך כלל מערבבים בהם פירורי לחם, זה חמץ גמור. אם ישימו רק בשר טחון, הכל יתפורר. אז בדרך כלל מערבבים, בעיסה הזאת של הקציצות, מערבבים פירורי לחם, יש שם חמץ גמור, ואז נותנים את זה על השיפודים וצולים.
אז השיפוד בלה ישירות מהאש חמץ גמור. אבל עכשיו חמץ מותר באכילה. אחר כך כשמגיע פסח, לפי היסוד הזה שבגמרא, רוצים להכשיר אותו לפסח, זה נקרא יתרה בלה, יהיה מספיק לעשות לו עגלה. אבל הראש אומר לא כך. מכיוון שהחמץ שמו עליו, בזמן שהחמץ משתמשים בו, אמנם מותר עכשיו, אבל יש לו שם של חמץ, הוא כבר נקרא חמץ, לכן יש לו דין כמו איסורה בלה, שחייב לעשות לו ליבון, וכך פסק השולחן ערוך. השולחן ערוך פסק כדעת המחמירים, שאם אדם רוצה להכשיר שיפוד לפסח, זה נקרא איסורה בלה, ולכן חייב לעשות לו ליבון, לא די לו בהגעלה. אבל צריך לדעת שיש את הדעה הזאת של המקלים לעניין דיעבד. מה קורה בדיעבד? אדם שלא ידע, לקח שיפוד ועשה לו הגעלה, שיפוד חמץ, רק הגעיל אותו. ואחר כך בפסח, בחול המועד, הכין קציצות של פסח, כשר לפסח, צלה עליו בשר, וכששואל אותו מישהו שנמצא שם, מה עשית לשיפודים האלה? אומר לו, עשיתי הגעלה. אבל איך הגעלה? שולחן ערוך אומר שצריך ליבון. הוא חשב שצריך הגעלה, לא יודע שיש הבדל בין סירים לבין שיפודים. האם הבשר שהוא צלה נאסר באכילה או לא? התשובה היא שמותר. אפילו אם היה בתוך מעט לעת, שכבר ביום הראשון של פסח עשה על זה צליה של בשר, לא נאסר. השיפודים האלה לא אסרו את הבשר, והבשר מותר. למה? שהרי יש לך את דעת המתירים. אז בדיעבד אפשר לסמוך על דעתם של האומרים שדי בהגעלה. אבל לכתחילה ודאי שצריכים לעשות לשיפוד הזה דווקא ליבון. מחוותות, הם נמצאים במצב של אמצע. סיר ראינו, סיר ודאי, עושים לו הגעלה ומכשירים אותו, מנקים אותו היטב היטב, מכניסים אותו לתוך כלי גדול שיש בו מים רותחים, פלט את כל מה שבלה בתוכו. שיפודים מלבן אותם באש. מה הדין של מחוות? מחוות הוא מצב של אמצע. מצד אחד, הוא לא כמו שיפוד שכל כולו נכנס בתוך האש. מצד שני, הוא גם לא כמו סיר שיש בו מרק. שמים קצת שמן ומתגנים בו ענייני חמץ, קציצות וכדומה. מה הדין של המחוות? להלכה פוסק השולחן ערוך שהמחוות לעניין פסח די לו בהגעלה. לא דנים אותו כשיפוד, דנים אותו כסיר שדי לו בהגעלה. מה שאין כן בשאר איסורים, אם אדם לקח מחוות שגוי בישל בו נבלות וטרפות, תיגן בו נבלות וטרפות, ורוצה להכשיר אותו, צריך ליבון. ואם אי אפשר ללבן אותו, אז אין לו הכשר. אם הוא מצב שאם תלבן אותו הוא יתקלקל, אז אין לו הכשר. אבל לעניין מחוות שרוצים להכשיר מחוות לפסח, צריך לרחוץ אותו היטב היטב, לשפשף אותו, לפעמים יש כל מיני חמצים שדבוקים בו, לנקות אותו היטב היטב, לאחר שהוא נקי, עושה לו הגעלה, ורשאי להכשיר אותו לפסח. זה קשר לפסח. כל הדין הזה של הכשר המחוות, הוא רק באופן שהמחוות, הדרך להשתמש בו, על ידי שמן. אבל יש היום מחוותות שמשתמשים בהם בלי שמן בכלל. אלא יוצקים את המאכל ישירות על המחוות. מחוות כזו שהשתמשו בה בחמץ, היא הופכת להיות כמו הדין של שיפודים, שצריך לעשות להם ליבון. כי אין שם נוזלים. כל היתר במחוות זה בגלל שיש נוזלים. פה אין נוזלים. לכן זה צריך ליבון, ומכיוון שאי אפשר ללבן, אין לו הכשר. צריך לקנות מחוות מיוחדת לפסח. כלי זכוכית, מרן השולחן ערוך פוסק שכלי זכוכית אינם בולעים ואינם פולטים. הזכוכית הוא יציב וחזק ולא בולע כלום. ולכן אפילו שהשתמשו בו ברותחין, יש היום כלי זכוכית כמו סירים מזכוכית שאפילו מבשלים בהם, לא בולע ולא פולט. אז איך מכשירים אותו לפסח? רוחצים אותו במים קרים, לא צריך אפילו מים חמים, רוחץ אותו היטב היטב, וקשר לפסח. ככה מנהג הספרדים. אשכנזים, לא כך. אשכנזים מחשיבים את הכלי זכוכית כמו כלי חרס. יש קיצוני לצד השני. הרי הזכוכית ממה עושים אותו? מאפר. הם דנים אותו כמו כלי חרס, שאין לו הכשר. אי אפשר להכשיר את הכלי זכוכית, אלא שבירתן, זוהי טהרתן. אם ישתמשו בו בחמין, אם ישתמשו בצונן, זה אחרת. בצונן, לכל הדעות, דבר שהשתמשו בו רק בצונן, למשל כוסות של שתייה. אז ודאי שהוא לא בלה, אין הבדל בין אשכנזים לספרדים לדבר כזה. כוסות שהשתמשו בו, שתו בו רק קולה. כלים שמיועדים לשתייה קרה. אז זה ודאי שהוא לא בלה שום דבר, איזה חמץ הוא בלה? קר לא בולע. אז זה ודאי, בין לאשכנזים, בין לספרדים, יש למשל, באים הרבה אורחים לפסח. יש להם סט כלים של פסח, אבל הפסח הזה מגיעים הרבה אורחים, יש להם איזה שמחה משפחתית. ואין להם מספיק כוסות, ולא רוצים עכשיו לקנות עוד כמות של כוסות
כדי שיהיה רק שימוש אחד השנה, ואחר כך שוב גונזים אותו ולא ישתמשו בו בשנים הבאות. אז באופן כזה, יכולים לקחת את הכוסות שיש להם מכל השנה, לרחוץ ולהשתמש בו בפסח. או אפילו לכתחילה. אדם שרוצה לקחת כלים של חמץ ולהשתמש בהם בפסח, אם הם כלי זכוכית, רשאי להדיח אותם ולהשתמש בפסח. אם כלים, כלי זכוכית שהשתמשו בצונן, אז בין אשכנזים ובין ספרדים, אם השתמשו בחם, הספרדים מקלים בזה, אשכנזים מחמירים. יש כאלה מהספרדים שבאו מחוץ לארץ עם מנהג כמו אשכנזים, שכלי זכוכית לא משתמשים בו לדבר אחר. אם השתמשו בו בחמץ, לא משתמשים בו אחר כך בפסח, בשום פנים ואופן. זה יש שנהגו כך, אבל מעיקר הדין צריך לדעת, שלדעת השולחן ערוך, שהספרדים הולכים כפסיקתו, די בהדחה של כלי זכוכית, אפילו כלים שהשתמשו בהם על גבי האור, השתמשו בהם באש. רק פה חשוב לציין, הזכרנו כבר קודם, הוא מורק ושותף במים, שלאחר שמטבילים את הכלים, כשעושים להם הגעלה, מטבילים אותם ברותחים, מעבירים אותם לכלים, מעבירים אותם למים צוננים. לאחר שהכלי הוטבל במים רותחים, הוא מורק ברותחים, ושותף בצוננים, מעבירים אותם בצוננים. זה נאמר על קודשים. כמה ראשונים כתבו שזכר להכשרת הכלים בקודשי מזבח, שהיו עושים מורק ושותף בחמין ואחר כך בצוננים, גם אנחנו ממשיכים לעשות כך גם בכלים שמכשירים אותם מכל דבר, בין אם זה כלים של נבלות וטרפות ורוצים להכשיר אותם ליתר, כלי חמץ שהופכים אותם לכלים של פסח, כלי בשר שרוצים להגעיל אותם ולהפוך אותם לכלי חלב, או להפך, תמיד מטבילים ברותחים ואחר כך מעבירים לצוננים. זה רק זכר, לא שזה מעיקר הדין, זה זכר לקודשים. מעין מה שהיו עושים אז בקודשים. יש אחרונים שכתבו עוד טעמים, אבל זה הטעם שכתוב בראשונים. אבל זה לא לעיכובה. הכלי זכוכית שמבשלים בהם על האש, יש סירים של זכוכית שמבשלים בהם על האש, אם תכניס אותם במים רותחים ואחר כך תעביר אותם מיד לתוך מים צוננים, עלולים להתפוצץ. אז מצב כזה מספיק להכניס ברותחים ולא בצוננים, כי זה לא לעיכובה. זה לכתחילה שעושים זכר לקודשי מזבח, להכשר של קודשי מזבח. אבל במקום שעלול להתפוצץ, עלול להתקלקל, אפשר גם בלי הדבר, אלא רק מטבילים ברותחים, אחר כך משאירים אותו שיצטנן, אחרי שיצטנן רוחצים אותו במים קרים, מטבילים אותו במים קרים, אבל לא חייב מיד להוציא ולהטביל במים צוננים. תנור אפייה שיש בבית, אחרוני זמננו הרבה דנו בעניין הזה, האם יש לו הכשר או אין לו הכשר. תנור אפייה שכל השנה הופיעים בו עוגות חמץ. ועכשיו בפסח, יש היום הרבה מרשמים והרבה נשים שאוהבות לאפות עוגות כשרות לפסח, או שרוצה לצלות בתנור כל מיני תבשילים שרוצה לעשות לפסח. האם יש לזה הכשר או לא? יש כאלה שהחמירו שלא לא להכשיר בשום פנים ואופן. אבל מרן הרב עובדיה פסק שאפשר להכשיר תנור אפייה לפסח. לא את התבניות. תבניות עצמם אין להם הכשר. כי ההכשר היחיד שלהם הוא על ידי ליבון. בתבניות האלה, אם תעשה להם ליבון עם ברנר וכדומה, נהרסים, אין מה לעשות איתם. ותבניות גם לא בעיה, מחליפים תבניות, לא משתמשים בתבניות האלה, או לוקחים תבניות חד פעמיות ומשתמשים, או שלוקחים תבניות מיוחדות שקונים אותם לפסח, שהוא סט של אותו תנור שמשתמשים בו לפסח. אז תבניות ודאי לוקח תבניות אחרות. התנור עצמו, יש בו כמה צדדים להקל שלא צריך ליבון חמור. ליבון חמור זה כש... שמים אותו באש או עם ברנר כזה של אש, עד שניצוצות נתאזין ממנו. זה נקרא ליבון חמור. ויש ליבון קל. ליבון קל שמחמם אותו הרבה, עד שאם אתה שם לו קש מבחוץ, הקש נשרף. זה נקרא ליבון קל. התנור של היום, מעיקר הדין, די לו בהמתנה של 24 שעות, מנקה אותו היטב היטב, קודם כל מנקה, להסיר ממנו את כל הלכלוכים שדבוקים בו, כל החמץ שדבוק בו. לאחר שניקו אותו היטב, ממתינים 24 שעות. מה עושה ההמתנה הזאת? ההמתנה הזו נקראת שהיא הופכת את כל מה שבלוע בדפנות של התנור, שהוא הופך להיות נותן טעם לפגם. אחרי 24 שעות אין לו יותר את הטעם, הטעים שהיה לו בתור בשר או בתור חלב או חמץ. חמץ שנמצא בעין, גם אחרי 24 שעות, יש לו טעם של חמץ. אבל מה שבלוע בדפנות, בין בדפנות של תנור, דפנות של סיר וכדומה, אחרי 24 שעות נקרא נותן טעם לפגם. גם אם תבשל בו משהו, הטעם של האיסור שנכנס בתבשיל זה טעם פגום, זה לא טעם טעים, נותן טעם לפגם.
שאיסורו רק מדרבנן. מדאורייתא אחרי 24 שעות, נפגם טעמו ומותר. אבל חכמים אסרו, שלא, שאדם לא יטעה בין תוך יום לאחר יום, אז אסרו בין ביומו, בין לאחר 24 שעות, גם נותן טעם לפגם אסור מדרבנן שצריך להכשיר אותו. מדין תורה רק ביום הראשון צריך לעשות את כל ההכשר, מדרבנן גם אחרי. אז נמצא שאחרי 24 שעות כל מה שבלוע בו הוא רק נותן טעם לפגם. ניקינו את כל החמץ, כל הממשות חמץ שיש בו. ואז מפעיל אותו על החום הכי גבוה שהתנור יכול להגיע אליו, במשך כשעה, נותן לו שיבער היטב היטב, בלי כלום, רק בתוכו, והוא בוער היטב, ושורף על ידי כך את כל מה שבלוע בתוכו. גם הטעם לפגם שבלוע בו, נשרף. ואז יכול לקחת תבניות חדשות ולאפות לפסח, מה שרוצים כשר לפסח. הטעם של ההיתר, אף על פי שבשיפוד אנחנו לא אומרים שדי במצב כזה, לעשות לו 24 שעות, תרחץ אותו היטב ותיתן בו איזה חום מסוים של ליבון קל. שיפודים צריך עד שיהיה ניצוצות ניתזים ממנו, שיהיה ליבון חמור. למה כאן מקלים? פה יש צירוף של כמה דברים. קודם כל, מה הוא בלע התנור הזה? וכי הוא בלע ממשות של איסור? הוא לא כמו השיפוד. השיפוד היה מגע ישיר בינו לבין הקציצה. לקח קציצת חמץ, הניח על השיפוד, יש מגע ישיר, אז הוא בולע ממש. פה התנור אין לו מגע ישיר עם החמץ. מה הוא בלע? את הזיעה של הדבר, העדים שיצאו, זה נקרא הזיעה באלמה. העדים של החמץ הם שנבלעו בדפנות. אז זה כבר מקל יותר. טעם נוסף שכתבו גם כן כמה פוסקים, שמאחר ובשיפוד רגיל, גם אם אנחנו לא יודעים האם השיפוד הזה אי פעם הגיע למצב שהפך להיות אדום עד שניצוצות ניתזים ממנו, בזמן השימוש, לא עכשיו שמכשירים אותו. בזמן השימוש, אנחנו לא יודעים. לכן אנחנו אומרים שחייב ליבון חמור, כי יכול להיות שבאחד השימושים שהשתמשו בו, הוא הגיע למצב של חום עצום, ויש לנו דין כבולעו, כך פולטו. לכן בהכשר אנחנו חייבים לעשות לו ליבון חמור. כי אולי בשימושים שלו הוא הגיע כמו ליבון חמור, כלומר לדרגת חום מאוד מאוד גבוהה. מה שאין כן התנור, הפייה שלנו, אין סיכוי שהוא הגיע לרמה כזו בזמן שבישלו בו חמץ, שאפו בו חמץ, אין סיכוי שהוא הגיע לרמה של חום כזה עצום, כמו שיש בליבון חמור. הרי הוא אף פעם לא הגיע למצב שכל הדפנות שלו הפכו להיות אדומות ולוהטות ושניצוצות ניתזין מהם. המקסימום שלו זה מה שעכשיו אנחנו נותנים לו את המקסימום. אז זה עוד סיבה להקל שכאן לא צריכים להגיע לליבון חמור. כי בליבון חמור, בשיפודים רגילים צריכים ליבון חמור, שמה הוא כך הגיע לחום כזה ואתה לא יודע. אבל כאן ודאי שהוא לא הגיע לחום כזה גבוה, ומכיוון שכבולעו כך פולטו, לכן די לו בחום הגדול הזה. וכן יש עוד צירופים שצירפו בזה, יש גם את דעת הפוסקים שראינו שחמץ יתרה בלה, אמנם שולחן ערוך פסק שחמץ איסורה בלה, אבל לדעת הפוסקים שאומרים שחמץ היתרה בלה, בגלל שכשהוא בלה הוא היה עדיין מותר ורק בפסח הוא נעשה דבר האסור, מה דעת הפוסקים האלה שסוברים שחמץ היתרה בלה, איך ההכשר של השיפודים? רק על ידי הגעלה, לא צריך ליבון. וממילא יהיה מותר בתנור להכשיר אותו באופן הזה של ליבון קל. בפרט שזה נקרא איך הדלה אפשר. פה זה נקרא לא אפשר, אין לך דרך אחרת. ולא אפשר יש לו דין כמו דיעבד. בדיעבד, גם זה הזכרנו קודם, שאדם שלקח שיפוד והכשיר אותו רק בהגעלה, ואחר כך בתוך מעת לעת, בפסח, נגיד ביום הראשון, הוא כבר השתמש בזה לדבר שהוא קשר לפסח, בישל בו דבר שקשר לפסח, צלה בו דבר שקשר לפסח. לא נאסר הדבר באכילה. כי בדיעבד סומכים על המתירים. וכאן שההגדרה היא שלא אפשר, בתנור אין דרך אחרת, הלא אפשר נחשב כמו דיעבד. זאת אומרת, הופך את זה כבר שלכתחילה, אפשר לעשות את התהליך הזה של ההכשרה על ידי ליבון קל ולהשתמש. אז יש הרבה צירופים כדי להקל על ידי דרך הזו בתנור, שההכשר שלו הוא על ידי שמנקים אותו היטב היטב, ממתינים 24 שעות, לאחר 24 שעות מדליקים אותו על החום הכי גבוה, במשך כשעה שיישרף בוודאות גמורה, ואז אפשר להשתמש בו בפסח על ידי תבניות אחרות. מה הדין של הגז? איך מכשירים את הגז? יש בגז המשטח למטה, שלאחר שמנקים אותו היטב היטב, יוצקים עליו מים רותחים, עם קומקום חשמלי בעודו מבעבע מוציאים מהחשמל, יוצקים, ואז מכשירים אותו על ידי עירוי מכלי ראשון. החצובה
שאלה המוטות ברזל שמחוברות יחד ועליהם מניחים את הסיר, זה נקרא החצובה של הגז. הרמ"א כותב שהחצובה, ההכשר שלה על ידי ליבון. למה? כי פעמים שנוטף מהסירים, נוטף על זה דברי חמץ, וממילא הוא בולע ישירות מהאש כמו שיפוד. לכן צריך ליבון, כך דעת הרמ"א. אבל כמה פוסקים העירו על דבריו. המאמר מרדכי כותב שהסברה בזה קשה, למה צריך ליבון? הרי גם אם תפטף עליו משהו של חמץ, מיד הוא נשרף באש. וגם אם נניח שנבלע משהו ולא נשרף, לא מניחים על החצובה אוכל ישיר. זה לא כמו שיפוד שאתה שם עליו את הקציצה. כאן החצובה הזאת בסך הכל מניחים עליה את הסיר. והחמץ שבלוע לא יוצא מדופן לדופן. אם למשל יש לנו סיר בשרי וסיר חלבי, והדפנות נגעו זה בזה, הדופן לא מעביר לדופן אחר. אין פה ממשות של איסור שנגע אחד בשני. לכן, אומר המאמר מרדכי, שזה חומרה בעל מה שכתב הרמ"א, לעשות לו ליבון, אלא די לו בהגעלה. יש עוד פוסקים אחרים שהוסיפו עוד סברות בעניין הזה של, של החצובה, שגם אם הוא בלה, איך הוא בלה? על ידי עירוי. אז תכשיר אותו על ידי עירוי. אמנם הסברה הזאת של אלה שאמרו של על ידי עירוי, הרמ"א, מה יענה על זה? הרי יש לנו דין שכל דבר כבולעו כך פולטו. וכלי שבלה על ידי עירוי, אם לקחו כלי מתכת ויצקו עליו חמץ מכלי ראשון, איך ההכשר אחר כך של הכלי מתכת הזה? או סכום, כפות למשל, כפות שרוצים להכשיר אותן. איך הדרך של, של הכפות? סכינים ראינו למעלה, מה שאמר השולחן ערוך, שיכניס אותם לכלי ראשון ויגעיל אותם. אפילו כלי ראשון שהסיר אותו מהאש, אבל בעודו רותח, כלומר שלפחות יד צולדת בו, אפשר להגעיל בו את הסכינים. אבל כפות, ההכשר שלהם כבולעו כך פולטו, או צלחת מתכת שיצקו עליו ישירות מכלי ראשון כבולעו כך פולטו. כל דבר לפי הרמה שהוא בלע כך הוא גם כן פולט. כאן החצובה הזאת, איך היא בלעה? על ידי שהגלש, גלישה הזאת, זה נקרא עירוי. אז למה הרמה אומר שצריך ליבון? אבל צריך לומר שהרמה מחלק חילוק פשוט. כשאתה לוקח צלחת מתכת ריקה וקרה, ואתה יוצק עליה מכלי ראשון, זה נקרא עירוי. אז הבליעה שלו היא בליעה ברמה של עירוי. מה שאין כן, החצובה הזאת הרי היא חמה. מכיוון שהיא חמה ובאה עליה חמץ על ידי עירוי, החיבור של החום העצמי של החצובה יחד עם החמץ שבאה, זה גורם לדרגה, זה הופך אותו לרמה של כלי ראשון. ואפילו יותר מזה, זה נהיה כמו שיפוד. לכן הרמ"א לא מספיק לו לומר שזה נקרא עירוי, כמו האחרונים שעירו על דבריו, שמה הבעיה? יש פה רק עירוי. פה זה הרבה יותר מעירוי. עירוי זה במקום כשהכלי קר, פה הכלי חם, והצירוף של החום, של החצובה, יחד עם החמץ, זה הופך אותו לכלי ראשון, או אפילו כמו שיפוד, שבולע ממש ישירות מהאש. לכן הרמ"א מצריך ליבון. החצובות שיש לנו היום, הם גם לא בדיוק כמו החצובה שבזמנם, שמן הסתם כל החצובה הייתה בתוך האש. או על האש על כל פנים, היה את הגחלים, ועל זה מניחים את החצובה, כמו שהיום עושים בגריל, כשהולכים לפארק ועושים על האש וכדומה, אז מכינים, יש רשת, וכל הרשת נמצאת על האש. היום זה לא בדיוק כך. היום יש את החלק שהאש נוגעת, הרי מה טוען המאמר מרדכי? גם אם נשפח משהו, האש מיד צורפת אותו. אבל בחצובה שיש לנו היום על הגז, האש לא מכסה את כל החצובה. יש את החלק שמתחת הסיר, שליד הסיר, ששם האש נוגעת. אבל הגלישה בדרך כלל, איפה גולש? לא רק גולש איפה שהאש נוגעת, הגלישה גם הולכת לצדדים, ומגיעה לחצובה במקומות אחרים, שהאש לא מגיעה. ומצד שני, יש שם את החום של החצובה עצמה, שהוא כן קיבל חום. לכן, החצובה של זמננו, לכתחילה, כדאי להגעיל אותה היטב, מי שרוצה להחמיר לעשות כדעת הרמ"א, ממש ללבן אותה באש, תבוא עליו הברכה. אבל מעיקר הדין, מספיק לו הגעלה שמגעילים אותו במים רותחים, וכמו שהזכרנו קודם, שהגעלה זה לא כמו טבילה במקווה שצריך להטביל את הכל בבת אחת. בדרך כלל החצובה, יש גז שהחצובה היא ארוכה או גדולה, אין לו כלי כזה גדול שיוכל להכניס את כולו. אז יכול לקחת סיר רחב, שעל כל פנים חלק ממנו יכול להיכנס בפנים, ימלא אותו במים עד איפה שרק אפשר, לאחר שהמים מבעבעים, מכניס את החצובה בצד אחד, נניח עד החצי שלו, אחר כך הופך את החצובה
שוב מכניס את הצד השני, ועל ידי ההגעלה הזאת מכשיר אותה. בדיעבד, אם אפילו עירה מים רותחים, בדיעבד גם בסדר. יש שמחמירים שלאחר ההגעלה או העירוי, עדיין מצפים בנייר כסף את כל החצובה מסביב. זה חומרה. אבל יש כאלה מחמירים, כתוב כל החומרות שבפסח, לא צוחקים על מי שמחמיר, בפרט שכאן, כמו שהזכרנו, יש את החששות בחצובה של היום, יש את החששות שהאש נותנת את החום לחצובה הלאה, למקומות מסוימים, ומצד שני, הגלישה של הרתיחה גם גורם לבליעה, יכול להיות שהבליעה עלולה להגיע למצב ברמה יותר גבוהה, אתה לא יכול לדעת בדיוק איפה הגבול, עד איפה החום הגיע, לכן הטוב ביותר הגעלה, ואם גם מחמיר לעשות לו ציפוי של נייר כסף, עוד יותר טוב. אבל זה חומרה. העניין הזה של נייר כסף זה חומרה. המדיח כלים שמשתמשים בו כל השנה ורוצים להכשיר אותו לפסח, מאחר שכאשר משתמשים בו יש חומר פוגם. בדרך כלל, כשמדיחים את הכלים, לא מדיחים את הכלים רק עם מים בלבד. אם היה מים בלבד, יש שם מים רותחים שממש מבליעים בתוך הדפנות של המדיח את כל החמץ שיש, אבל מאחר ותמיד מכניסים חומר ניקוי, החומר ניקוי הופך את הכל לנותן טעם לפגם. גם כשמדיחים כלים, מקפידים שלא יהיה ממשות של לכלוך, שלא יעשה שם סתימה, אז בדרך כלל מנקים את כל הממשות של הלכלוך שיש בכלים, ואז מכניסים למדיח, אז גם מה שיש שם, מה שנשאר מעט, זה נקרא נותן טעם לפגם. ההכשר של המדיח כלים לפסח, יפעיל אותו על ריק, גם עם חומר ניקוי, ישים שם חומר, מה שהזכרנו נותן טעם לפגם, זה כשמדיח את הכלים עצמם, אבל יפעיל אותו על ריק, בלי שום כלים בתוכו, עם חומר ניקוי, כאילו שיש שם כלים, ייתן לו הפעלה אחת מלאה עם כל המים הרותחים שבתוכו, לאחר שניקו אותו כמובן היטב היטב, שאין בו שום ממשות של חמץ, וכך ניתן להכשיר אותו לפסח. גם בזה, מי שמחמיר לא להשתמש במדיח כלים חמץ לפסח, אלא אומר שבעה ימים נדיח בידיים, לא יקרה שום דבר, רוחץ את הכלים בידיים. זה עוד יותר טוב. אבל מי שרוצה לסמוך על השיטה הזאת, יש לו אפשרות לסמוך על הדרך הזו, שנותן לו לפעול על ריק עם חומר ניקוי. המיקרוגל, יש כידוע שני סוגי מיקרוגל. יש מיקרוגל עם גופי השכמה שיש לו דין של תנור אפייה, ויש מיקרוגל שרק הגלים שנוגעים בנוזלים, הם מזיזים את הנוזלים שבתוך המאכל, והתזוזה הזאת גורמת לחיכוך ושפשוף, וזה מה שיוצר את החום. אין חום חיצוני. הדפנות של המיקרוגל יכולים להישאר קרים. רק האוכל עצמו, אם יש שם בשר למשל, אז הגלים גורמים לתנועה של הנוזלים שבתוך הבשר, וזה יוצר את החום, וכך הכל מתבשל. נמצא שהמיקרוגל, אין לך דרך להכשיר אותו על ידי שתסיק אותו על ריק. מה יעזור שתסיק אותו על ריק? מצד אחד הוא בלה את העדים של החמץ שיש שם, אבל להסיק אותו על ריק לא יעזור. לא יעזור מה שהזכרנו קודם, לנקות את התנור, להמתין 24 שעות ולהדליק אותו בחום הכי גבוה. פה לא יהיה שום חום בפנים, אם אין לו שום דבר בתוכו. לכן, איך ההכשר שלו? לוקח חצי כוס מים, מניח בתוכו חומר ניקוי כדי שיהיה נותן טעם לפגם, ואז נותן לו שירתח כמה דקות שכולו יתמלא עדים, לאחר שכולו מתמלא עדים, באופן כזה הוא נעשה כשר. אבל צריך שחומר ניקוי שלא יקלקל לו את המיקרוגל. צריך לדעת שזה חומר ניקוי שהוא בסדר. יש שמקלים על ידי שמכניס את האוכל בפסח לקופסה סגורה. קופסה סגורה הרמטית, מכניס אותה למיקרוגל, הגלים כן נכנסים ונכנסים ומבשלים, ומצד שני, הוא לא סופג כלום ממה שבחוץ. ויש שמחמירים לעשות את שניהם, גם להכשיר את המיקרוגל וגם להכניס קופסה סגורה, כדי שלא יהיה פתאום איזה פתח או משהו, שלא להסתבך עם העניין הזה. אבל מעיקר הדין, די באחד משני הדרכים. הדרך הראשונה היא יותר טובה, שלוקח חצי כוס ומרתיח אם נותן טעם לפגם, והדרך השנייה, שלוקח קופסה סגורה ומכניס לתוך המיקרוגל בצורה כזו, שלא יקבל שום דבר מהחמץ שיש במיקרוגל, שיש בדפנות של המיקרוגל. כל מה שתשמישו בקר, אז רק רוחץ אותו היטב. למשל, המקרר צריך להדיח אותו היטב, לרחוץ אותו היטב. יש לפעמים גומיות בכניסה שחודרים אליהם בדלת שם, חודרים אליהם פירורים של חמץ. אפשר לקחת מברשת שיניים, כל מיני דרכים, וינקה היטב. מקומות שלא יכול להגיע אליהם, יכול לתת איזה טעם, דבר שפוגם אותם, ודיו, מספיק בזה. בפרט שרק פירורים שאין בהם ממש, אז מספיק להם הביטול.
אז הצד היותר טוב גם ייתן דבר שפוגם, איזה חומר פוגם שייכנס פנימה, שיפגום את כל הפירורי חמץ שנמצאים במקומות שחדרו עליהם. שולחן של הסלון, אם רגילים לתת עליו מאכלים חמים ישירות על השולחן, אז יכול לקחת גם עירוי של מים רותחים, יוצק ומנקה. חושש שזה יתקלקל, יכול להניח מפה כל הפסח ולהשתמש על גבי המפה. המפות עצמם, גם אם השתמשו בהם במים רותחים, נשפח עליהם מרק רותח וכדומה, נכניס אותם לכביסה בחום, ולאחר שיוצאים הם נקיים לחלוטין, אין בהם שום ממשות של חמץ, גם זה לא כלי שממש אוכלים איתו, אז יכול להשתמש במפה של כל השנה על ידי שמחבס אותה היטב ומניח אותה על השולחן. אדם שרוצה להגעיל כלים של בשר ושל חלב לפסח, צריך להיזהר שאחד מהם לא יהיה בן יומו, לפחות אחד מהם, או ששניהם לא בני יומם, כלומר שלא ישתמשו בהם ב-24 שעות האחרונות, או לפחות אחד מהם שלא יהיה בן יומו. כי אם מגעיל אותם ביחד, כלי בשר וכלי חלב, הם בולעים ופולטים, כל אחד פולט ממה שהשני, כל אחד בולע ממה שהשני פלט. לכן צריך שאחד מהם לא יהיה בן יומו, אז הוא נקרא נותן טעם לפגם. השני נקרא נותן טעם, בר נותן טעם דהתרה, בשר וחלב זה עניין שכל אחד בפני עצמו זה התרה. הבשר נתן טעם בכלי והכלי נותן טעם במים, זה נקרא נותן טעם, בר נותן טעם דהתרה, ובאופן כזה מותר. אבל אם הם לא בני יומם, אין עם זה בעיה, אפילו אחד מהם לא בן יומו. מה קורה אם שניהם בני יומם? אז שלא יגעיל אותם ביחד, יגעיל קודם את זה ואחר כך יגעיל את השני. כל הדינים האלה של הגעלת כלים שדיברנו, זה באופן שהוא עושה את ההגעלה לפני שמגיע הזמן איסור חמץ. אדם שרוצה להכשיר כלים לפסח, הוא מגעיל לפני שיגיע הזמן איסור חמץ. אם הוא יתעכב עד לאחר שהגיע הזמן איסור חמץ בערב פסח, יש כמה דינים שצריך להקפיד עליהם. בשולחן ערוך בסימן תנ"ב מביא את הדינים האלה, אז צריך לעיין שם או שישאל חכם איך בדיוק לעשות את הדברים. הזכרנו קודם שכלי חרס אינו יוצא מידי דופיו לעולם. זה נותן הבנה למה שיש הרבה ששואלים, כשאדם הראשון חטא בחטא של עץ הדעת, נקנסה עליו מיטה, נגזרה עליו מיטה, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. זה העונש הראשון שהקדוש ברוך הוא נתן לבני אדם. וכל הנושא הזה של האנישה גם שם אצל אדם הראשון, וכל העונשים, כל ההיסטוריה, שאדם חוטא ונענש, כמו הפסוקים שבתורה, עולם הזה, עולם הבא, לא פעם אנשים שואלים, מה העניין של הקדוש ברוך הוא להעניש בני אדם? הרי הוא אוהב את הברואים שלו. אז אם האדם חטא ונכשל, אחי הקדוש ברוך הוא רוצה להתנקם באדם על זה שהוא לא שמע בקולו? אבל זה ודאי שלא. כשהקדוש ברוך הוא מעניש אדם, צריך לדעת שזה לא נקמה, אלא ניקיון. יש הבדל. אב שהזהיר את בנו, אל תשתמש בדבר הזה. יש כאן חומר רעיל, זה סכנה, אל תשחק איתו. יש לך פה הרבה משחקים, תשחק עם מה שאתה רוצה. אבל זה חומר רעיל. שאם מורחים אותו חלילה על היד, אם הוא נשפח, עלול להיכנס לדם ולהזיק ורעל. כשהאב נאלץ ללכת וחזר, ראה שבנו לקח את החומר הזה ומרח אותו על היד, וכל שנייה עלול להיכנס לו למערכת של הדם ולהזיק לו. מה עושה אבא שאוהב את הבן? לוקח אותו מיד לחדר האמבטיה, מביא חומרים שמנקים ומקלפים את החומר הרעיל הזה, מתחיל לשפשף במהירות, וזה כואב לילד, זה שורט אותו, והילד מתחיל לבכות, אבא זה כואב. האם מישהו יאמר שהאבא מתנקם בילד בגלל שהוא לא שמע בקולו? חלילה. האבא מנקה את הילד לטובתו, ובליבו הוא בוכה יחד איתו. כך גם כשהקדוש ברוך הוא מעניש את האדם, הן בעונשים של העולם הזה, הן בעונשים של העולם הבא. זה לא נקמה באדם, לא שמעת בקולי, אני רוצה להעניש אותך. כל המערכת של המצוות, הקדוש ברוך הוא גילה לנו את הסודות של הבריאה, איזה דבר נותן אור לנשמה ואיזה דבר יוצר קטם בנשמה, איזה מעשה נותן טוב לאדם, היום מוכח שגם הגוף, גם מבחינה בריאותית, כל מצווה יש בתועלת גם בעולם הזה, אבל העיקר זה העניין הרוחני של הנשמה. איזה מעשה נותן אור ואיזה מעשה נותן קטם בנשמה. זה בעצם כל המצוות שבתורה, גילוי הסודות של כל הבריאה כולה. וכשאדם מתלכלך בחטא, לוקח אותו הקדוש ברוך הוא ומנקה אותו לטובתו. אמנם הוא יכל לעשות אחרת, יכל לעשות שהניקיון יהיה בלי איסורים.
אבל אם הניקיון היה בלי איסורים, לא היה כוח שידרבן את האדם בשעת ניסיון שקשה לו עם השכל להתגבר על היצר, לפחות זה שהוא יודע שאחר כך יש על זה עונשים, זה נותן לו את הכוח להתמודד, נותן לו את הכוח להתגבר, כי מה הוא רוצה עכשיו? ליהנות מהעבירה. אבל הוא יודע, אחר כך אני אסבול, אז זה כבר לא שווה. לא שווה ליהנות משקל ולשלם אחר כך 1,000 שקל. זה לא שווה. אז זה נותן לו גם כן את הכוח להתגבר שלא לחטוא. אבל אם כבר האדם חטא, כל האיסורים נועדו לטובתו של האדם. איסורים ממרקין עוונותיו של אדם. את אשר יאהב השם יוכיח. כי הוא חפץ בטובתו של האדם. כך גם באדם הראשון, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו שלא יאכל מעץ הדעת, כי ביום אכולך ממנו מות תמות, אין הכוונה שקדוש ברוך הוא אומר לו, אם לא תשמע בקולי אני אתנקם בך, אני ארוג אותך. זה לא כמו אצל בני אדם. אלא הקדוש ברוך הוא אומר לו, ביום אכולך ממנו מות תמות, אם תתלכלך מהחטא הזה, אתה תהיה חייב לחזור לעפר, ושוב אצטרך לבנות אותך בתחיית המתים כשאתה זך וטהור. כי כשהאדם חטא, הוא החשיך את כל הבריאה כולה, וגם את עצמו. הגוף שהיה יותר מואר, יותר רוחני, ברמה אחרת לחלוטין, הגוף עצמו הפך להיות חשוך. כל העולם נעשה חשוך. העולם ירד מדרגתו הרוחנית. כאילו הוריד את המתג והחשיך את כל הבריאה. והגוף ממה עשוי? מאפר. כלי חרס שנטמעו, שבירתן, זוהי טהרתן. צריך להחזיר אותו לאפר, להתיך אותו, ואז לבנות אותו בחזרה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, תיזהר לא להתלכלך בחטא, כי אם אתה תאכל מעץ הדעת, אני אהיה חייב להחזיר אותך לאפר, ולבנות אותך שוב בעתיד חיית המתים. זה הפירוש, ביום אכולך ממנו מות תמות. דרך אגב, מה זה ביום? הרי הוא לא מת באותו יום. פשט הפסוק, ביום אכולך ממנו מות תמות, הכוונה ביום שתאכל, תיכנס בגזרה הזאת, תיגזר הגזרה הזאת של המיטה. לפני כן, אם לא היה חוטא בעץ הדעת, היה צריך לחיות לתמיד, לא היה אמור למות. אבל אומר לו, ביום שתאכל, אתה יורד לדרגה כזו, שבסופו של תהליך אתה תהיה חייב למות. עוד הסבירו, ביום, הכוונה ביומו של הקדוש ברוך הוא. כמה זה יום של הקדוש ברוך הוא? כי 1,000 שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור. אז כשנגזרה עליו מיטה, יום, הכוונה 1,000 שנה, הוא ימות. רק אדם הראשון כידוע נתן 70 שנה משנותיו לדוד המלך, שראה ברוח הקודש שדוד עתיד להיות נפל, והיה חבל לו שנשמה כל כך גדולה לא תרד לעולם, נתן משלו, תרם לו 70 שנה מחייו, ודוד המלך חי 70 שנה. ואדם הראשון נפטר בגיל 930, אבל היה צריך למות בגיל 1,000, כמו שאמר לו ביום אכולך ממנו. נמצא שבזמן שאדם הראשון חטא, הכל התפזר. 6 הימים התפזרו. המצוות התפזרו. אדם הראשון גמון, כל הנשמות שיצאו ממנו לאחר מכן. אם הוא היה עומד בניסיון שלו עד כניסת השבת של עץ הדעת, היינו כבר עוברים ישירות לימות המשיח. לא היינו צריכים את כל הצרות והסבל שיש היום, ולא היה צריך גם לתקן את העולם על ידי כל התרי"ג מצוות. עכשיו אנחנו עובדים להחזיר את העולם לתיקונו ולהשלים אותו עוד יותר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם פגם מסוים כדי שאדם הראשון יתקן וכל הנשמות איתו ביחד, וממילא האדם יקבל את שכרו בתמורה לעבודה. כי כולנו עובדים, כולנו עמדו בניסיון של עץ הדעת. כשהוא נכשל, כולנו נכשלנו, כי כולנו היו כלולים בנשמתו. לכן הוא חטא ועדיין אנחנו מתים. כי כולנו צריכים את התיקון הזה להיטהר מהחטא של אדם הראשון עד שמגיע הזמן של תחיית המתים. כשמגיע הזמן תחיית המתים, הכל חוזר לתיקונו. גן עדן העליון חוזר ומתמזג עם העולם הזה. הנשמות חוזרות לגוף. הגוף עצמו שנבנה חזרה, כלי חרס שנשברו, שבירתן זוהי טהרתן. נשבר, הותך, נבנה חזרה. אז הגוף טהור, איך הוא קם? מאיר כמו אדם הראשון לפני החטא. הכל נעשה מושלם. והנשמה חוזרת לגוף כמו שהיא פורחת בזהוריה. כך כותב הרמח"ל, שלא כמו היום, אתה רואה אדם, אתה לא מכיר את הדרגה הרוחנית שלו. אבל אז הנשמה היום בתוך הגוף היא כמו ניצן שאדם יגע כדי לטפח את השיח של הורדים, אבל רק ניצן, הוא לא רואה, אבל הוא ממשיך, הוא תורח. יום אחד זה נפתח, הוא רואה את כל היופי. כך כשהנשמה בתוך הגוף היא כמו ניצן, לא צורה של ניצן, על דרך המשל. כשהיא יוצאת מתוך הגוף פורחת בזהוריה, ובתחיית המתים היא חוזרת כמו שהיא פורחת, לא כמו היום שהיא ניצן. וכל אדם מאיר בתוכו לפי דרגתו הרוחנית, לפי כמה שהוא קנה, עכשיו זה זמן העשייה. אז זה זמן קבלת השכר. ממילא,
העולם מגיע לשלמותו ולתיקונו, ואדם זוכה להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אמנם כתוב בגמרא שהעולם כמנהגו נוהג, שאנשים חיים בעולם ואוכלים ושותים, אבל יחד עם זאת הכל ברמה רוחנית עצומה. כל אדם ממשיך להתפתח מבחינה רוחנית בהתאם לכלי שהוא יצר. מי שיצר כלי רוחני גדול, ממשיך להתפתח בעוצמות. דבק בשם, נהנה, מתענג על השם, נהנה מזיו שכינתו בעוצמה אדירה. מי שיצר כלי קטן, לא עבד הרבה על עצמו, לא הלך הרבה שיעורי תורה, לא תמיד עשה מצוות כראוי, נכשל בכל מיני דברים. גם אם הוא זוכה לקום לתחייה, אבל ההתפתחות שלו, העונג שלו, בהתאם לכלי שהוא יצר. כלומר, יהיה עונג של התקדמות בדרגות הרוחניות, אבל כל אחד לפי הכלי שהוא יצר עכשיו בזמן העשייה. באמת כולנו יחד צריכים להתפלל, כתוב בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, שהקדוש ברוך הוא יקיים בקרוב את כל הנבואות שבתנ"ך, שיקיצו וירננו שוכני עפר, ובית המקדש יהיה בתפארתו, שמלאה ארץ דעה את השם כמים לים מכסים, אמן ואמן.